שלום, קוראים לי מאור, ואני בן 10. ראיתי את ההדפסות המדהימות ששלחו לי את החומר של ספיידר. פתחתי גוגל, מצאתי את היוניקורן הזה, פתחתי טינקר, מנדלתי את היוניקורן הזה, הדפסתי, יצא לי גרמלינס. הדפסתי פעם שנייה עם טריספורט, ולקחתי את הלגים של אמא שלי, והנה היוניקורן שלי. אבל חכו, ותעלו את הווליום. ובהצלחה כמובן לנוע.